שלום לכם ילדים חמודים. תלמך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה זה? לא שומעים אתכם. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רבה. ובכן ילדים חמודים, שבוע סיפרנו על משה הקטן ושהוא גדל וגדל עד שהשם אמר לו לבוא לפרעה ולהגיד לו שבני ישראל יצאו ממצרים. היום נספר מה קרה כשמשה בא. משה בא אל פרעה וביקש ממנו, פרעה, השם ציווה אותי ואמר לי להגיד לך שתוציא את בני ישראל ממצרים, מובן? פרעה לא הסכים. פרעה אמר בקול, להוציא את בני ישראל ממצרים? מה פתאום? בני ישראל הם עם של עבדים והם יישארו פה לעד ולעולמי עולמים. את ישראל לא אשלח. משה אמר לפרעה שאם כך הוא יקבל מכה. אם לא תשלח פרעה תקבל מכת דם. ואז משה ואהרון ניגשו אל היאור, אהרון ניקה במטה על המים והמים נהפכו לדם, הכל נהיה דם. ילדים, יש חיות שחיות בתוך המים, מי יודע איך קוראים להם? כן? דג. דג. תגיד לי שי, דג יכול לחיות במים? כן. ואם זה יהיה בריכה של דם, הוא יכול לחיות בתוך דם? לא. מה יקרה לדג? ימות. נכון מאוד. כל היאור התמלא בדגים שמתו, ואז נהיה ריח לא נעים. אפשר לנשום. ואז, פרעה, שהיה צמא, ניגש אל היאור ורצה לשתות מים. אוי, אבל אוי! היאור נהיה דם, אין מים לשתות. מה הבעיה? אני אקח מהבקבוק! לקח פרעה בקבוק, והבקבוק נהפך ל... דם. מה אני אעשה עכשיו? קח. אני צמא! אתם יודעים מה? אני אחפור פה בור ואשתה מים מהבור. מהר חפרו בור לפרעה, חפרו עמוק, באו להוציא מים, ומה יצא? דם. כל הארץ התמלאה בדם. כל המים נהפכו לדם. אבל היה מקום אחד שלו, אצל בני ישראל. אצל בני ישראל לא נהפך לדם. הם יכלו לשתות מים כרגיל. אז פרעה ראה יהודי אחד מבני ישראל, אמר לו, תביא את הבקבוק שלך, אני רוצה לשתות! צ'יק! חטף לו את הבקבוק, בא לשתות ו... הופ! נהפך לדם. אין בעיה, יש לי רעיון אחר. אנחנו נשתה ביחד מאותו בקבוק. נעשה שני קשים, קש אחד לך וקש אחד לי, ונשתה ביחד. אז היהודי שותה ויוצא לו מים. פרעה שותה תפוי הריסה כשהיא נתמלה בדם, אי אפשר לשתות. וכך הייתה מכת דם. בסוף פרעה יכל לשתות כשהוא קנה, הוא שילם כסף לבני ישראל. כך אתה רוצה שישלם לך על המים? אין בעיה. כמה לבקבוק? 10 שקל? מה? 500 שקל?
טוב, טוב, אני צמא, כך. וכך בני ישראל נהיו עשירים גדולים במכת דם. תודה רבה, ילדים חמודים. תודה רבה, יואל. להתראות, ילדים מתוקים. להתראות, יואל. שלום.